תמיד הייתי אוהד הפועל ירושלים בכדורגל. מאז שאני זוכר את עצמי למעשה, אנחנו משפחה אדומה כזאת. הפועל קטמון הקימה בירושלים ליגה לילדים משכונות מצוקה, ליגת כדורגל. התנדבתי בליגה הזאת, ותוך כדי הפעילות שהיא לבנים בלבד, ראינו בנות שבאות ורוצות להשתתף באימונים, רוצות להשתתף במשחקים, אבל הן לא יכולות לשחק, כי זה ליגה שהיא רק לבנים. אתה רואה בנות שכל כך רוצות את הדבר הזה ולא יכולות, זה צורם לך באיזשהו מקום. ואז הבנתי, זה הפרויקט שלי בליד. אני אקים ליגה מקבילה לבנות בירושלים. ואז התחלתי לעבוד. הרבה פגישות בעירייה, פגישות עם בתי ספר, חיפושי מאמנים, השגת נותני חסות, תיאום מגרשים, המון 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 עבודה. שיהיה בהצלחה. הוא דיבר, הוא בא עם רצון, ידעתי שיש לו את היכולות, ידעתי במבנה של האישיות שלו, שהוא ילך עם זה והוא ילך עם זה רציני. תוך חודש וחצי אני כבר עומד בטורניר הראשון, רואה את הילדות משחקות על הדשא, שומע את קריאות העידוד, שומע את השריקות, שומע, רואה הורים, רואה חיוכים, רואה את כל התלבושות, וזה הרבה יותר טוב ממה שדמיינתי בראש. תוך כדי הטורניר שמתי לב שיש איזשהו חיבור בין הבנות, איזשהו קשר שנוצר דרך הכדורגל. בנות שמגיעות משכונות שונות, מאוכלוסיות שונות, ממעמד שונה. ואז הבנתי שיש כאן הזדמנות לעשות משהו גדול יותר. ירושלים היא עיר ענקית ומורכבת שמכילה בתוכה כל כך הרבה שוני, יהודים, ערבים, חילונים, דתיים. והבנתי שבאמצעות הכדורגל אפשר אולי ליצור פה דיאלוג שונה, דיאלוג אחר. תכלס, בהתחלה זה נראה לי בלתי אפשרי. אבל בליד למדתי שאין כזה דבר בעיה שאין לה פתרון. יש רק בעיה שעוד לא מצאנו לה את הפתרון. ואז יצאתי לדרך. בחלק מהשכונות שרצינו לפתוח בהן קבוצה, לא כל כך מקובל שבנות ישחקו כדורגל. וזה דרש המון עבודה של שכנוע, של דיבור, של להסביר. יש לך רעיון לעוד ילדות שיכולות לבוא לשחק. השיא היה שהאימאם של מחנה פליטים שועפאט שם עלינו וטו. לא נכנענו. ממש לא נכנענו, והתקדמנו הלאה. נהיה תלת. בצפון! לאט לאט, לאימון הראשון מגיעות 4 בנות. לאימון השני פתאום מגיעות 8 בנות. בסוף יש לנו קבוצות מלאות של 16-18 בנות בקבוצה. סוף סוף נותנים לירושלים טורנירים, משחקים, הכל, אף פעם לא היה לירושלים משהו. אנחנו ממש מתרגשות ואנחנו באמת מרגישות שנתנו לבנות כבוד לעלות ולשחק. המשחק היחיד שיכלתי למצוא לי לשחק, כי בדברים אחרים אני לא משהו. זה בדיוק כמו בחיים, אם תדע לכוון, אז זה ככה, תדע לכוון לשער, תדע לכוון למקום הנכון. הבנות מקבלות בנוסף להנאה של הכדורגל, הן מקבלות גם מרכזי למידה, מקבלות העשרה אקסטנסיבית בנוסף לכדורגל של העצמה נשית, דרך אומניות לחימה לדוגמה או דרך הרצאות. צריך למסור את החיים שלך, את הנשמה שלך על המגרש, וזה כיף להשקיע במשהו ולהצליח. זה אבו טור, זו קבוצה של כבדות שמיעה, ביחד עם נווה יעקב. רואים את הקבוצה מקשת, מתחממת. פה יש לנו את קריית מנחם וקריית יובל בדרבי דרום העיר מטורף. בית צפפה כבר הספיקה לנצח, אני צופה פה גמר בית צפפה אפרת. הצלחנו באמצעות הכדורגל, באמצעות ליגת השכונות, ליצור מסגרת שיש בה גם ערבים, גם יהודים, גם חילונים, גם דתיים, גם עולים חדשים. פתאום אתה רואה שהעניין התחרותי יוצר איזשהו משהו. זאת אומרת, שאתה רואה בנות מהתנחלויות בגוש הציון, מעודדות בקצב בצפפה, בצפפה, רק כי הן צריכות שבצפפה ינצחו כדי שהן יעלו לגמר, זה עושה לך איזשהו פשוט.
הידיעה שיש לזה משמעות, שאולי הבנות האלה שהן יהיו גדולות, הן יוכלו ליצור איזשהו שיח אחר, אולי הם יזכרו איפשהו שמה בתודעה, שהם שיחקו כדורגל ביחד עם בנות בדיוק כמו זאתי שאני מתווכחת איתה עכשיו. מה שהוא מתחיל מתגלגל ברחובות, מה שהוא אחר יורד במדרגות, מה שהוא קורא תופס לו בזנה. האמנתי בעצמי, ליד גם עזר לי לעשות את זה. למדתי קודם כל שמנהיגות לא יכולה להתבצע בדיבורים. מנהיגות זה עבודה סיזיפית של עבודה בשטח עם אנשים. כי המנהיגות זה העניין הזה של הביחד. אני פעם חשבתי שמנהיגות זה אני אומר, הם עושים. מנהיגות טובה לוקחת את כל המכלול של הקבוצה, מכווינה אותו למקום הנכון, שאתה מכווין, אתה לא אומר, אתה מכווין. במקום השלישי, אפרת. ובמקום הראשון, בית ספר, קשת. מתקשרים אלינו באיזשהו יום בהיר, מהקרן לקטלוניה, אומרים שמועדון הכדורגל ברצלונה, שמע על הפרויקט. הם רוצים להביא משלחת של 30 ילדים לברצלונה, שיבקרו משחק, שיעשו משחק ראווה לפני משחק בליגה הספרדית. וזה לא נקלט, אני מדמיין את זה. שנה הבאה, הבנות שלי על הדשא, עם מסי בברצלונה, מול 100,000 צופים. זה מדהים, זאת אומרת, זה שיא שלא אמרנו שנתקרב אליו אפילו. מה שהוא חדש מתחיל אצלי עכשיו.